זה לא בסדר שלא באת אליי כל כך הרבה זמן. כבר התגעגעתי. מצטערת, פשוט יש לי הרבה דברים לעשות ולארגן. כל כך צעירה וכבר תרודה. מה יהיה כשתגיעי לגילי? אני רואה שאני אשחק שחמטים. תיכוניסטית שעושה מחויבות אישית. שחמט. ניצחתי. איך עשית את זה? התאמנתי כמה שנים יותר ממך. אגב, אחת הסיבות שסבתא שלך מאוד חסרה לי פה זה שהיא היחידה שהצליחה לנצח אותי. באמת? מה, לא ידעתי שהיא שחקנית כל כך טוב. ברור, היא לימדה אותי לשחק. כמה זמן אתן מכירות? הרבה שנים. אני הגעתי להשמעות 10 שנים אחרי שהיא הוקמה. היינו חברות טובות. ואז עזבתי עם בעלי זיכרונו לברכה לחו"ל, ונפגשנו שוב כשמירה הגיעה לכאן לא מזמן. אז בטח ידעת על עוד המון דברים שאני לא יודעת. אולי, בטח יש הרבה דברים שהיא גם לא סיפרה לי. מה זאת אומרת, למה? מירה שמרה על סודות. היינו קוראים לה הכותל. כולם היו באים אליה לפרוק את מה שיש להם על הלב, כי ידעו שהיא לא תספר לאיש. מה זאת אומרת, איזה סודות כמו מה? לא יודעת, הם סודות, אבל החוכמה הכי גדולה שלה הייתה שהקפידה לספר לכל אחד רק חלק מהאמת. לזה היא הייתה מספרת את ההתחלה, ולזה את הסוף. כך שאף אחד לא ידע את האמת השלמה. הייתי קוראת לזה לחלק את הסוד לחלקים קטנים. זה ממש היה מוציא אותי מדעתי. לחלק את הסוד. מה? תגידי, את חושבת שאם... אם הייתי יודעת את הסודות האלה, אז אני הייתי חושבת שהיא בן אדם טוב? לא יודעת. נירה לא תמיד הייתה מה שהיא נראית. יותר מזה קשה לי לומר לך.